חשבתי שמי סיפור שהוא, קראתי אותו בעיתון בארץ, נדמה לי, נכון? שהוא ממש הגשמה של סאטירה על משטר, על שלטון. נגיד כמו שווייק של השק, או כמו קפקא במידה מסוימת. יהודה בראון הוא אומן, והוא אומן רב-תחומי, הוא עושה כל מיני דברים, מפסל, מצייר, אבל גם הוא אומן של מיצגים, מה שנקרא. הוא עצמו, הופך את עצמו למיצג. נראה אותו, הוא בשנים האחרונות אתה עושה את זה, צובע את עצמו מראש עד כף רגל כחייל לבן. הנה, זהו החייל הלבן. כן, והחייל הלבן הזה, יהודה, הוא מה? הוא מתהלך בירושלים? הוא מתהלך לא רק בירושלים, בכל מיני מקומות שיש בהם קונפליקט, מה שקוראים לזה, והוא מנסה להציף איזשהו שיח. כן. שיח לא חד משמעי. כלומר, האמירה של הפרויקט הזה היא לא עם סימן קריאה, כמו שהיא עם סימן שאלה בסופו. המציאות שאנחנו נמצאים בה היא מאוד מורכבת. הרי זה לא שחור ולבן, אין פה צודק ולא צודק בסכסוך המאוד מורכב שלנו, שכולנו מכירים אותו. ואני לא מתיימר... הלבן ברוב התרבויות, לא בכולם אגב, הוא סמל התואר, השלום, השלווה וכדומה. המדים הם סמל היריבות, האימות, התוקפנות וכולי, זהו הרעיון. נכון. אבל עכשיו אתה לא תעזור לי לפרש אותו. מה אתה עושה בזה שאתה... אתה בסך הכל רוצה להורס שיח, נכון? אני משתמש פה בסמלים, בסמל של החייל ובסמל של הלבן, שכל אחד מהם יכול לזרוק אותך מבחינה אסוציאטיבית לאלף ואחד כיוונים. כן. ברגע שאני לוקח ומחבר אותם ביחד, אני יוצר פה בעצם איזשהו אייקון חדש. כן. והסתירה פה, בין הכוחנות והעוצמה של החייל לבין התואר או ניקיון כפיים או מוות או המטען הזה שתומן בחובו הלבן, יוצר פה איזשהו משהו לא ברור. אז ההליכה שלך ברחובות ירושלים היא פרובוקציה, היא ודאי ממקדת את מבטם של הבריות ומתחיל ויכוח, מהו הדבר הזה, נכון? ויכוח, לא, אני לא משתתף פעיל בוויכוח, לא משתתף. אני רק מצית אותו. ומה אתה שומע? מה אנשים אומרים? ערבים, יהודים? תגובות משתנות כל הזמן. אני אף פעם לא יודע איך אנשים יגיבו כשאני יוצא. יצא לי גם כל פעם שאני יוצא, אנשים מגיבים אחרת. יצא לי להיות בשער שכם למשל 5 פעמים. פעם אחת אנשים צחקו וירחו אותי בחנויות שלהם. ופעם אחרת אנשים היו מאוד תוקפנים, התגודדו סביבי וצעקו עליי ו... מה הם צורקים? לא התגלש, אני לא דובר ערבית, אבל זה לא היה נעים. זה אנשים לוקחים את זה, כל אחד לוקח את זה למקום האישי שלו. אני לא יודע, אני לא ממקד פה את האמירה בעצם. הדבר המוזר, לטעמים, מצחיק נורא, אבל הוא היה ודאי גם לא כל כך נעים, היה שהשבוע שעבר נעצרת על ידי שוטרים. נכון. ומה קרה? הרי הרובה שלך הוא רובה פלסטיק, רובה צעצוע, אתה לא מזויד. וברור לגמרי שאתה אומן, על ידך הולך צלם ומצלם אותך, צלם וידאו וצלם סטילס. ברור לגמרי שזה מופע אומנותי. מה השוטרים חשבו? מה הם חשבו, אתה תצטרך לשאול אותם, אבל התגובה שלהם הייתה לא פרופורציונלית. הם פתחו בנוהל מעצר חשוד, פתחו את הקאט, חיוונו עליי את הנשק, צעקו לי להוריד את הנשק, ללכת הצידה, הגיעו תוך חצי דקה אולי 5 ניידות, כל הקודקודים התגודדו סביבי, וזה היה מחזה סוריאליסטי קצת. והם החליטו בכל זאת, הסברתי להם שאני אני אומן, אני עושה את זה כבר כמה פעמים, כבר יצא לכם לעצור אותי פעמיים בעבר לקחת אותי לתחנה שלכם. אתם מכירים את הסיפור, חבל על הזמן שלכם ושלי. כן. ובכל זאת עיכבו אותי ולקחו אותי לחקירה. כמה זמן חקרו אותך? נחקרתי שעתיים. מה יש לשאול שעתיים? שאלו אותך, הסבר בבקשה את האסכולה האומנותית שאליה אתה משתייך, שאלות כאלה? קצת בפחות תחכום, אבל הם ניסו להבין, ולך תסביר לשוטר שרק רוצה להחרים לך את הציוד ולהקשות עליך להתקיים פה במקום הזה ולהציף את הדיון, כי אני מאתגר את הקיום שלו בעצם. הם לא ידעו איך להגיב לזה, והם בחרו בשיטה הנוחה, בכוחנות. כן, אבל תראה, אבל עשית פרובוקציה, הנה הגיע לדפי העיתון, עכשיו הגיע ללונדון וקירשנבאום. כן. ומעתה ואילך אתה אומן כמעט בינלאומי מפורסם. הטיים יבוא אליך עוד מעט, אתה תראה מה שיקרה. אתה תראה מה שיקרה, אתה יכול כבר לתת לנו ברכת פרידה ולחשוב על מיצג כזה במטרופוליטן.
במטרופוליטן זה לא יקרה, חשוב שהדבר הזה יקרה ברחובות, ברחובות של ירושלים ובהתנחלויות ובכפרים פלסטינאים. תודה, תודה, בהצלחה. ותודה לך גברתי, שוב מזל טוב. תודה רבה. רבותיי וגבירותיי, תודה לכם, אנחנו נפרדים כאן, ערב טוב לכם.